איך אפשר לדעת מה התפקיד שלי בעולם? זה באמת שמעסיקה אנשים, או שהם נמצאים בשלב התמימות, או בשלב ההתבגרות, שיש את הדחף לעשות טוב לעולם, אני רוצה לממש את זה, אז מה התפקיד שלי? אז קודם כל, שוב, אנחנו כאנשים מסורתיים, התפקיד שלנו הוא לעשות טוב. מאיפה אני יודע? א', מספר בראשית, ב', מספר דברים. בספר בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כל מה שעושה, ביער, והנה, כי טוב, ואז אומר, יופי. הוא ראה את מעשיו שזה טוב, אומר, זה מה שצריך להיות בעולם. כמובן, יש לנו בספר דברים, משה רבנו, לפני הכניסה לארץ ישראל, אל העם, הוא אומר לו, בכמה, ממש, הדבר הזה מתפרס על כמה פרשיות, הנה אנוכי נותן לפניך את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים, וצריך לעשות טוב, ועשית הישר והטוב בעיני השם אלוקיך. כלומר, לעשות טוב. פה אנחנו עוברים לשאלה השנייה, מה זה טוב? טוב זה מה שמקיים את העולם. מה שמקיים את העולם זה נקרא טוב. ישנו מאמר מאוד מיוחד, מאמר קצר של הרב קוק זצ"ל, זה באגרות הקודש, נדמה לי בחלק ג', שם הוא אומר, אין עם מוסרי אלא עם קדוש. אי אפשר לדרוש מאנשים להיות מוסריים. אנחנו יכולים לדרוש מאנשים להיות קדושים. ומה זה קדוש? קדוש זה מיוחד. מה פירוש המילה קדוש? יש, כלומר, משהו מתוחם, משהו מודע. אני, את החבר שלי, אני יכול לזהות אותו מרחקים. למה? כי ישנם דברים שמחיילים אותו. זה בעצם הקדושה שלו. גם כשאנחנו מקדשים את השבת, גם כשגבר מקדש את האישה, אומר, עכשיו הייתה מותרת לו כל העולם, עכשיו היא מקדשת, אני מזהה אותה. גם את השבת, כשאני מקדשת, אני מזהה אותה מכל שאר הימים. אז אם אנחנו מיוחדים בדרך שלנו, בעשיית הטוב שלנו, ואז הרב קוק אומר, אדם שהוא הולך לפי החוק, לפי החוק, כלומר, של עשיית הטוב, אין מצב שהוא יפגע באחרים. למה? אם אני הולך בדרך הטובה, השני הולך בדרך הטובה, והשלישי הולך בדרך הטובה, יש לנו פה שלל של אנשים על אותו מרחב, מבבט על זה נראה, זה מבוך שאין לו מוצא, שאין לו מוצא, אבל הם לא מתנגשים זה עם זה, הם לא מפריעים זה לזה. זה בעצם לעשות טוב. לעשות טוב, התפקיד שלך הוא לעשות טוב. איך אתה עושה טוב? תבדוק את עצמך במה אתה טוב. אתה טוב להיות נהג, אתה טוב להיות פיזיקאי, אתה טוב להיות למדן תורה, תהיה בזה. במה שאתה טוב בו, זה מה שאתה הולך להגשים. בחינוך מאוד חשוב לדעת שאסור לדרוש מהילדים שלנו להיות קורבנות של אידיאלים גדולים, מה שנקרא. אין שום מצווה שאתה תהיה הרב קוק, אין שום מצווה שאתה תהיה משה רבנו, אין שום מצווה שאתה תהיה אברהם אבינו. אם בסופו של דבר תגיע לרמה של אברהם אבינו, זה נראה, מה טוב מנעי. אם בסופו של דבר תגיע לדרגה של משה רבנו, מה טוב מנעי, נראה. אבל עכשיו, התחנה האחרונה שלך, היא בעצם מסומנת בתחנה הראשונה שלך. התחנה הראשונה שלך זה עשיית הטוב, וזה מה שאתה צריך זה להתאים. אז מה התפקיד שלי בעולם? התפקיד שלי זה לעשות את הטוב לעולם שאני יכול לעשות אותו. ומה פירוש הדבר? זה לא שאני מקריב את עצמי כקורבן. אדם שאינו אוהב את עצמו הוא לא מסוגל לאהוב אחרי. אז אם הדברים אלה הם שאני עושה אותם לעצמי הם טוב, בהכרח גם בשביל האחרים הם גם טובים. האינדיקציה הפשוטה ביותר לבדיקה לעשיית הטוב היא בעצם, תבדוק רגע האם מה שאדם שהוא מולך, חבר שלך, מה שהוא עושה לך, האם זה גורם לך לטוב.
ותסתכל רגע על הפרצוף שלו, האם הוא שמח מזה, או שהוא עצוב, או שיש לו ייאוש. אם האדם שעושה לך טוב, יש לו שמחה, סימן שהאדם הזה הוא נמצא בדרך הנכונה. העשייה שלי צריכה להיות מצד אחד, שהיא משמחת אותי, ומצד שני, שגם המקבל הוא גם שמח עם זה. זו התמצית של התפקיד שלנו בעולם. וכל השאר, ירושה.